ordem, estou sim. תשע תנא ואחד, תשע את הקרב הראשונה. אני לא מבינה, יש לך מושג עד כמה המטוס הזה נדיר? אנחנו שומרים עליו מסוד, נועה. אני מכיר אותו, נצבע אותו. אם כבר החלטתם לצבע, אז כדאי שתעשו את זה כמו שצריך. אתה בטח גם רוצה להיות האסטי גדול. אמא שלי בחיים מתוך שלי. תוקה שלי, תשאירי לנו את המטוסים, בסדר? מה, אין בנות טייסות בחיל האוויר? להטיס אותו, תרדו מהחלומות והעננים. אולי על אבא את עובדת, אבל לא עליי. אם תנסי להתחרות בי עם הגרוטה הזאת, זה הסוף שלך, הבנת? אתה הולך להטיס אותו. אתם שניכם החלטתם לגמור לי את החיים, אה? יותם, יש לך אסתמה. אתה בחיים לא תוכל להיות טייס. הדבר הזה יכול לטוס, רק עולה על המסלול וישר מתפרק. תפוס אותה. איך אתה יודע שאתה מוצא חן בעיני מישהו? מה אתה עושה? כלום. זה שם משהו ישן. לא אומר שהוא לא טוב.